וכן כגרוגרת חיה. וכל השוחק תבלין לסמנים במכתשת, הרי זה טוחן וחיה. המחתך ירק תלוש, הרי זה תולדת טוחן. וכן הנוסף עצים ליענות בנסורת שלהן, עכשיו לשון של מתכת, חיה ושישוב כל שיעור. אבל המחתך עצים אינו חיה בעד שידקדק מהן כדי לבשל כגרוגרת בביצה. עוד מלאכה יש לנו במלאכות, במלאכות מלאכות בשבת, זו מלאכת טוחן. אסור לטחון בשבת, זה איסור תורה. אדם שטוחן חיטים בשבת, זה הטוחן שהיה במשכן, טוחן סממנים, או קוטש, אותו הדבר, חייב משום טוחן. קוטש תבלין, לוקח, יש אנשים שאוהבים לאכול פלפל שחור, טחון, מיידית, כזה, גרגרי פלפל, טוחנים אותם במקום, יש לזה מדוחה מיוחדת שבאה עם הקונטיינר שלו, והוא דח אותם במדוחה, קוטש אותם במכתשת, או טוחן אותם במטחנה, ועושה פלפל שחור טחון. זה דבר שאסור לעשות אותו בשבת במכשיר המיועד לו. אבל מותר לטחון תבלינים אם עושה את זה בשינוי, באופן שיש שני שינויים. גם העילי וגם המכתשת, שניהם שונים. למשל, במקום להשתמש בעילי, הוא משתמש בקטה של סכין. או במקום להשתמש במדוחה, הוא משתמש בקערה. אז אם לוקח פלפלים כאלה, ושם אותם בקערה, ולוקח קטה של הסכין, וקוטש אותם, זה מותר. מדוע? בפני שעשה בשני שינויים, גם בכלי שאיתו טוחנים, וגם בכלי שבו הוא נדוח. זה מותר בשבת. אבל לכתוש במכתשת רגילה, אסור